בת ים, תתעוררי! איפה את? אדרי! בואי, את חייבת להתעורר עכשיו! פוצ'י המשוגע? יא! בת ים, תעני לי! נו כבר, את חייבת להתעורר! נו כבר! קדימה! צילו! נו! מישהו לעזור לי! תישארי כאן! פוצ'י, לאן אתה הולך? בת הים, תעני לי! בת ים, תחזיקי מעמד! בת ים! לאלה! לאלה! איפה את? בת ים? מה זה? עקבות? בת ים? איפה את? לאלה? אבל מי הרס ככה את החדר שלי? הפסנתר שלי, הסקייטבורד? אוי, לא. אולי למטה מכינה ארוחת בוקר? זה מוזר. טוב, למטבח. פוצ'י המשוגע? אדרי? איפה את? אופסי. טוב, לא קרה כלום. לאלה, אני יודעת שאת משחקת. לאלה ישנה יותר מדי? אני אלך לבדוק. אדרי! אדרי! אכילס, תעזור לי. קדימה, תעזור לי. תעזור לי. תביא את אדרי, כן. כלב טוב, תזדרז. אני אמצא את הישנונית הזאת. איפה היא יכולה להיות? לא! רגע, אולי היא שם? משחקת עם אכילס? אכילס, אתה יודע איפה לאלה? אוי, הוא לא יודע. למה אני לא בבית שלי? ואיך זה קרה לי? אני צריכה להתקשר לאדרי. אדרי! פוצ'י! שם! הטלפון שלי שם! כן, אוקיי, תרגעי. מה היה המספר? אוקיי. לאלה? מישהו מתקשר. רגע, אין לי רשות, אבל אני לבד בבית עכשיו. מי זה? אדרי, בבקשה, תעזרי לי. אני צריכה את העזרה שלך, אדרי. מה קורה? אבל מה קורה? אני צריכה את העזרה שלך. אני ממש מתחת לעץ בעיר. בבקשה, תאספי אותי. אני מגיעה מיד. לאלה בסכנה. שכחתי משהו אחד. עכשיו אני מוכנה. אני צריכה מים. רק רגע, איך אני אמורה להגיע לעץ בעיר? לאלה? תראו, יש כאן רכב. אני באה, לאלה. אדרי, למה כל כך הרבה זמן? חם מדי, אני צריכה מים. רק רגע. היי, לאלה? הנה היא! אדרי! לאלה! אדרי! אני כאן! תראי, אני לא יודעת מה קרה. למה יש לי זנב של בת ים? אני לא יודעת, אני לא מבינה. אבל תקפצי למכונית שלי ואני אקח אותך לבריכה, בסדר? אוקיי, אני לא חזקה מספיק להגיע למכונית. די! אני לא יכולה, אדרי. אני צריכה מים. משכי אותי! כדאי שתלכי להביא עזרה, אדרי. אני לא יכולה. אני חייבת לקרוא לפוצ'י. פוצ'י הוא היחיד שיכול לסדר את זה.
מה? בוא, חייבים להציל אותה! איפה ללה? חייבים להציל אותה! מה? אדרי, חכי! מה? זאת ללה? כן! ללה, מה קרה? אדרי, מה קורה כאן? יש לי זנב של בת ים, ואני לא יכולה ללכת. צריכים את החבלים האלה. משכי חזק, אדרי! עם החבל הזה נוכל לגרור אותה עכשיו! תפסתי אותך. אדרי, עזרי לי! היא כבדה! היא חלשה מדי. חייבים לקשור אותה כדי שלא תיפול מהאוטו, אוקיי? בואי נעשה את זה. כמעט הצלחנו. תמהרו! קדימה, אדרי! קדימה! תיכנסי, אדרי! קדימה, אדרי! את יכולה לעשות את זה! קדימה, אדרי! יופי, עוד קצת! אוקיי, הצלחנו! זהו זה! ללה, תחזיקי מעמד, בבקשה! אנחנו פה עכשיו, בואי! צריכים לקחת אותה לבריכה! עזרי לי, אדרי! אוקיי! עכשיו צריכים לשים אותה בבריכה, שם! דברי אליי! אני צריכה מים! צריכים לדחוף את ללה! בואי, לבריכה! זהו זה! תראי! תראי חיסוכה, אדרי! כן! ללה היא בת ים יפהפייה! ללה הפכה לבת ים והיא בסדר! ללה, אני באה איתך! אדרי, חכי! תני לי להצטרף! ללה, בת ים! מה קרה? תגידי, מה קרה? מה קורה, אדרי? תעזור לי! משהו לא בסדר איתה! מה? כל אחד, קדימה! אני בא, אדרי, אני בא! רגע! בת הים צריכה את העזרה שלנו עכשיו! קדימה! צריכים לקחת אותה לחלק השני! מה צריך? אדרי, מה לא בסדר איתה? בת ים! בת ים, בבקשה תעני לי! את חייבת! בבקשה! ללה? הבריכה הזאת מחלישה אותי. פוצ'י, נראה שהמים האלה בבריכה הזאת פוגעים בה. אתה זוכר שבתולות ים הן חיות בים והן לא חיות בבריכה? היא צריכה מים מלוחים, אדרי! קדימה! עקבי אחריי! יש לי רעיון! קדימה! מהר! חייבים להציל אותה! אדרי, פשוט תעקבי אחריי! שמחי עליי! קדימה! קדימה! אבל לאן אתה לוקח אותה? בואי אחריי! מהר! קדימה, אדרי, מהר יותר! נו! בת ים! דברי איתי! אבא, אדרי! מהר! חכי לי כאן, אוקיי? אבא, בבקשה תמהר! בת ים! אני בא! חבר'ה, מה אפשר לעשות? תעזרו לי! בבקשה! מה אפשר לעשות איתה? אני בא! אתה חייב למהר! קדימה! אני אטפל בזה! אבל לאן, אבא? לאן הולכים? יופי! תני לי יד! קדימה, אבא! חייבים להציל את אמא שלי! בואי נלך, אדרי! קדימה! נבנה בריכת מלח בשבילה, אז רק תביא לי מים! אוקיי, קדימה! את המים! אדרי! קדימה! בסדר. אנשים, נראה לכם שבת הים תהיה בסדר? טוב, נשתדל. אדרי, נו, תמהרי! בת הים, אני באה אלייך! קדימה! חבר'ה, נראה לי שעכשיו הצלחנו להציל את בת הים! קדימה! היא צריכה עוד מים! נו! בסדר, אבא! קדימה, בת הים! את חייבת להגיב לי! קדימה, אבא! נראה לך שבת הים תהיה בסדר? מלח! אדרי! צריכים קצת מלח! אוקיי! לך להביא את המלח ואני אשפוך את המים! תישארי כאן! אוף, לוקח לו יותר מדי זמן! אדרי! קיבלתי את המלח! זה חייב לעבוד! זה פשוט חייב לעבוד! אבא, זה לא נראה לי מצליח! זהו זה! זהו זה! אדרי! זה עבד! יש!
כן! אבל אני לא רוצה להיות פה. אני לא רוצה להיות פה. אני צריכה לשחות, אני לא יכולה לזוז כאן. אבל יש לך מלח ומים. לא, אני לא רוצה להיות פה. לא רוצה. חזרה שוב לבריכה! אדרי, קדימה! בואי! אני עדיין חלשה מדי. אני צריכה משהו לאכול. ללה, מה קורה? את רעבה? כן, אני ממש רעבה. אדרי, צריכים להכין משהו לאכול עבור ללה. מה בתולות ים אוכלות? דגים! דגים? בואי נכין לדגים, קדימה! צריכים להכין לפירות ים, קדימה! מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? יש לנו מיץ לימון, סירופ, קוקה קולה? זה לא פירות ים. אני חושב שיש לי קצת דג. זה דג! אוקיי, אדרי, בואי! כן! וואו! תראי את הצבעים האלה! זה כל כך נהדר! אני הבאתי לך את זה, ופוצ'י מביא לך דגים. אבל עכשיו אני תוהה, למה הפכתי לבת ים? צריכים לגלות איך להסיר את זנב בת הים הזה מללה, תכף ומיד. יש לי רעיון, אולי נשחק עם בת הים הקטנה, עכשיו כשללה היא בת ים? אדרי, חושבת שהיא תצליח? כן, כמובן. זה הולך להיות ממש מצחיק. אוי, אני לא מרגישה טוב. הבטן שלי כואבת. מה קרה, ללה? מה קרה לללה, אדרי? ללה! מה קורה? אני צריכה לצאת מכאן. אני לא יודעת אם יש כאן יותר מדי כלור, או שקר מדי. צריכים למצוא לה מקום קצת יותר חמים. יש לך רעיון? ג'קוזי! הג'קוזי! תחזיקי מעמד, ללה! איך פותחים את זה, אדרי? תגידי לי, קדימה! חייבים לעשות את זה! הנה, זהו זה, אדרי! עזרי לי! זה כבד! לא כל כך! צריכים להביא את בת הים לכאן! ללה! את בסדר? כן. אוקיי, קדימה! אדרי! עזרי לי! הנה, היא בפנים! הרבה מרגישה יותר טוב? חמים כאן. אני צריכה את הבועות. הנה זה! אדרי, את צריכה להפעיל את הג'קוזי כדי שיהיו לנו בועות, אוקיי? עכשיו אנחנו רק צריכים ללחוץ על הכפתור הזה כאן. אוקיי, זה עובד! אני אוהבת את הבועות! את בסדר, ללה? כן! בוצ'י, ואיפה אני אמורה לישון היום? או שנשים את הג'קוזי ליד המיטה, או שתשני בבריכת השחייה. אדרי, מה דעתך? ומה אם נשים למיטה? ממש כאן? רעיון מצוין, צריכים למצוא למצוף. ההוא, שם! הזה? קדימה! יש לי את זה! אני אעזור לך! אדרי, איפה את? הנה את. בכיוון הזה! בינתיים אנחנו נשים את זה כמו כיסא! מרגישה טוב יותר? כן, תצטרכי לישון בכיסא הזה. אני אנסה. לא יודעת אם מצליח. את יכולה לעשות את זה בת ים! אני לא יכולה. אדרי, את יכולה לעשות את זה? אני לא מצליחה! בסדר. תחזיקי בכיסא הזה! אדרי, תעלי לשם, ליד ללה. קדימה, את יכולה לעשות את זה. אני חושבת שנצטרך לוותר על האופציה הזו, ובת הים תצטרך לישון במים. אבל אתם יודעים, בשלב מסוים אצטרך שתורידו לי את הזנב הזה. ללה תצטרך לישון עם אכילס! ומה עם אכילס? ירצה לנשוך אותי? אולי תשימו את זה שם בבריכה? אולי יוכל לישון קצת. זה רעיון טוב. אדרי, כן, בואי לכי נלך להשיג תשיגי את את זה. זה. קדימה, אדרי, חייבים להשיג את זה. קדימה, את יכולה לעשות את זה. הרצפה קצת חלקלקה. אני חושב שזה פה איפשהו. אדרי, זה לא פה, קדימה. צריכים להמשיך לחפש. תזדרזו בבקשה. מהר יותר! איפה אתם? בבקשה תמהרו. בואי! אוקיי, הנה זה. קדימה, אדרי. צריכים להגביר את הקצב. קדימה. לא החזיק עוד הרבה זמן מעמד. אנחנו כמעט שם, אדרי. קדימה. את מוכנה? אני צריך עזרה. הצלחנו! מה קורה, ללה? מה קורה? ללה, תתעוררי! ללה, יש לי מקום שבו את תהיי בטוחה יותר!
קדימה, אדרי! תביא אותה! אני אכנס למים, ואז תדחפו את הבריכה. צריכים לשים אותה באונייה קטנה. אוקיי. קדימה! אני לא יודעת אם אני אצליח. קדימה! כן! הצלחנו! אדרי, אני חושב שזה לא יחזיק הרבה משקל! אתן מוכנות, בנות? כן! מעולה! עשינו את זה! יאללה, תישן טוב בבריכת השחייה. אני צריכה לקחת הפסקה. אני קצת מותשת. את צריכה להיזהר, טוב? אני אהיה בטוחה כאן. אני צריכה לישון. אני אשאר כאן עם ללה. נכנסים מים! זה שוקע! אדרי, אל תעזבי אותנו! מפלס המים עולה מהר מדי! אוי, פוצ'י, ניקבת את זה! מה נעשה עכשיו? אני לא יודע! קדימה! את צריכה לעזור לי לחפות על זה! אני לא רוצה לשכוח! כמעט! כמעט! אני אפתור את זה! טיפלתי בזה! בסדר, אדרי, קדימה, תדחפי את זה! זה עומד לשקוע! תדחפי את זה! זהו זה, חייבים לגרום לזה לעבוד. אוקיי, כן, כן. הצלחנו! הצלחתי! אוקיי, הבנות בטוחות עכשיו. נראה לי שהצלחנו. אוקיי. מיד תבוא, בנות, אני הולך להביא את קריסטיאן. רק אל תיתנו לאף אחד, לעשות לכם משהו. את תשמרי עליי, אדרי? תשמרי על בת הים? אוקיי. אני אגן עלייך מכל דבר שמפחיד אותך. אוי, כמה זמן אני עוד אהיה ככה? עם הזנב הזה. אוי, מה קורה כאן? עזרה! אדרי, תעזרי לי! אני חייבת לצאת מכאן. אוקיי, איך אני עושה את זה? הזנב של בת הים מרגיש לי מוזר. אדרי, מה קורה כאן? אדרי, אנחנו נטבע! זה נעצר. זה היה רעידת אדמה? אני לא מבינה מה קורה. כבר לילה, ועכשיו אני צריכה לישון כאן לבד. אדרי, פוצ'י. מה זה היה? פוצ'י? פוצ'י, זה אתה? עדיף שלך.